מיליון דולר נניח. אז זה פתאום נהיה לך לרוץ יותר קל. ואם נגיד אומרים לך תרוצי, ומישהו שם עלייך משקולת או מושך אותך מאחורה, נהיה לך יותר קשה, נכון? אז האם זה שהמאמץ הוא בתוך זוגיות, האם זה כמו ששמו עלייך משקולת, שיהיה לך יותר קשה להתאמץ, או שזה כמו ששמו עלייך מיליון דולר שיהיה לך יותר קל להתאמץ? זאת אומרת, כיצד זה שהמאמץ הוא עבור זוגיות, או אהבה, או מערכת יחסים, כיצד זה משפיע על המאמץ. תפיסה שלי את המאמץ. בדיוק, מה אתה אומר? אני תלוי גם על החשוב. רגע, שנייה, הוא כי הוא חדש. כן, מה אתה אומר? אני חושב שזה קשור לכמה בן אדם חשוב הזוגיות. למשל, אני עם האקסיט שלי. הייתה נוסעת יותר פעמים מהוד השרון לפה, מאשר שהייתי נוסע אליה. כי לא היה יותר חשוב לראות אותי מאשר שלי לה. רגע, אתה הבנת את השאלה? מה השאלה? אתה אמרת שאתה, לפי מה שהבנתי, אתה נתת דוגמה ש... נגיד אני בזוגיות עם מישהי, אני מכין אוכל, הוא לא מספיק טעים לה, אני מבקש ממני שאני מכין אוכל יותר טעים. חברה שלך אומרת לך, אני מבקשת בשבילי, תקום יותר מוקדם בבוקר. או הבוס שלך אומרת בשבילי, תקום יותר מוקדם בבוקר. עכשיו, השאלה היא אם זה שחברה שלך ביקשה ממך, זה הופך את זה ליותר קל, או הופך את זה ליותר קשה, זאת השאלה. זאת השאלה הספציפית, הבנת? אני חושב שזה תלוי במה חשוב לך. הוא עכשיו. כי אם יותר, אם העבודה חשובה להיות... לא, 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 בהנחה שהזוגיות חשובה לך יותר מהעבודה. אוקיי, אז ברור שזה יותר קל. לא יודע. לי זה ברור שזה יותר קל. בסדר גמור, הבנו אותך. את אומרת, אם הזוג... זה חשוב. שנייה, לא, שנייה, שנייה, שנייה. זה הגיוני לומר, בוא נחדד בדיוק. שנייה, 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 שנייה. זה נראה הגיוני. זה הגיוני לומר שככל שהמטרה יותר חשובה לך, ככה יהיה לך יותר קל להתאמץ עבורה. זה נכון בלי קשר. אם אומרים לך תעבוד, תרוויח 20 שקלים לשעה, או 500 שקלים לשעה, יהיה לך יותר קל להתאמץ ב-500, אם זה אותו מעמד. זה נכון, זה לא השאלה מה ששאלתי. בהנחה שזה אותו קושי, כאילו, בהנחה שאתה רוצה את שניהם אותו דבר, נגיד. אתה גם רוצה זוגיות טובה, ואתה גם רוצה, נגיד, להתפרנס. אז זה אותו דבר, לא? לא בהכרח, לא יודע. תכף תראה עוד היבטים. תכף תראה עוד היבטים. רגע, שנייה, אז אתה, שנייה, מה הוא אומר? הוא אומר, אם אתה רוצה את המטרה באותה מידה, נגיד לדוגמה אתה רוצה מסכורת ואתה רוצה זוגיות באותה מידה, אז יהיה לך, ואז אתה צריך להתאמץ נגיד את אותו כמות מאמץ, נגיד דוגמה לקום בוקר בשמונה בבוקר, יהיה לך קשה באותו קושי. זה מה שאתה אומר, נכון? זה אותו דבר, אותו רצון ואותו דבר. כן. אתה אומר, זה שזה זוגיות, זה לא משפיע, זה לא הופך את המאמץ ליותר קל או יותר קשה. אוקיי, בסדר. תשובה. תכף תן לו תשובות. כן, מה אתה אומר? מהצד הזוגיות זה יותר קשה. למה? למה? כי מהצד הזוגיות יש לי ציפייה, למשל מהחיים, מהחוקים שבחיים, אין לי ציפייה שהם יקבלו אותי כמו שאני, ואני מבין שאני חייב להתאמץ. מהצד של הזוגיות אני מצפה שעוד יקבלו אותי כמו שאני. אז להתאמץ באיזושהי פעולה שם, זה אומר גם, זה יש לי חיסרון מזה, שלא מקבלים אותי כמו שאני. עכשיו כמה שאמרת, זה נכון, זה זווית שרציתי לשמוע. כן, אני גם חושב ככה, אני רוצה רק לחדד את זה. אני חושב שזה קשור למה אתה מצפה. אם אתה מצפה בזוגיות שזה יעשה לך חיים יותר קלים, וזה יעשה לך חיים יותר קשים, אז זה מתנגש. לא, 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 לא דובר על זה. או שאתה רק מוסיף עוד זווית. מוסיף. בוא אני אחדד את הרעיון, שנייה, אני אחדד את הרעיון. הרעיון הבסיסי של זוגיות, זוגיות זה שונה מכל דבר אחר בחיים. מי אמר? שונה מכל מטרה אחרת. מי אמר? אני עכשיו אמרתי וזה עובדתי, תבדוק זה ככה. לא, קודם כל זה הנחה, אבל בסדר, נניח שזה נכון. תזרום את זה, עכשיו תקשיב. בהנחה שמה שאנחנו מגדירים זוגים מתכוונים לאותו דבר, בסדר? אני לא מבין מה אני מתכוון, מה זה אמור להיות יותר... אז עכשיו אני אסביר, אבל לפי זה תדע להם, מה אני מתכוון. אוקיי, אז אני בבקשה. אז ככה, זוגיות, אני מדבר על מערכת יחסים, שבה בן אדם מצפה שהוא יאהב את הבן זוג שלו בלי תנאים, במרכאות, ושאוהבו אותו בלי תנאים, במרכאות, אוקיי? עכשיו, בשונה מכל שאר הדברים בעולם, נגיד הבוס שלך, נגיד במכולת לדוגמה, קנית משהו, אתה לא מצפה לקבל הנחה, ואתה גם לא מצפה לקבל יותר. אתה לא תגיד למוכר, למה שילמתי לך לחמניה אחת, למה לא הבאת לי שתיים, למה תביא לי בדיוק לחמניה אחת. למה ששילמת, אבל גם המוכר לא יכול לבוא לך בתלונה, למה שילמת לי 2 שקל ולא 3 שקלים. ככה זה כל אחד, כי בכל התחומים בחיים זה עובד לפי הדין. מה מגיע לך תקבל, מה מגיע לקבל, לפי הדין. מה זה דין? לפי, כאילו, לפי הפרוטוקול, לפי החוק היבש. אה. לא לפנים משורת הדין. לעומת זאת, בזוגיות הרעיון הוא שאתה בן אדם מחפש, שיהיה מקום שבו יאהבו אותו בלי תנאים, יקבלו אותו איכשהו, ולכן בזוגיות,
בלי קשר למה שהוא אמר שתלוי כמה אתה רוצה את הזוגיות, שזה נכון, אבל בלי קשר לזה, לפעמים בגלל שזה בזוגיות יותר קשה להתאמץ. למה בגלל שזוגיות יותר קשה להתאמץ? זאת אומרת, אם הבוס שלך אומר לך לעשות משהו, היה לך יותר קל מאשר בזוגיות. למה? כי הבוס אתה אומר, הוא לא אוהב אותי, אז הוא מבקש ממני לעשות את זה. אז בסדר, אני מבין, בשביל שאני אקבל כסף, צריך לקום בבוקר. אבל היא אמורה לאהוב אותי. אז למה היא אומרת, אני צריך להשתנות למענה? מה, היא לא באמת אוהבת אותי? יש לי היפוך כבר על האש. יפה. עכשיו חכה, רגע. מה היא מאחר שאתה אוהב אותה? חכה. זה אמת. רגע, שנייה, אנחנו קודם כל מדברים על הזווית. מהזווית שהבן אדם... מהזווית שהבן אדם רוצה שאהבו אותו בלי תנאים, מהזווית הזאת לפעמים בזוגיות יותר קשה להתאמץ. למה יותר קשה להתאמץ? כי מאמץ בזוגיות הוא גם סוג של הוכחה שלא אוהבים אותך בלי תנאים. כשאומרים לך תתאמץ למען הזוגיות, זה כמו להגיד לך לא באמת אוהבים אותך בלי תנאים. אוקיי? אז לכן, מהיבט מסוים, בזוגיות יותר קשה להתאמץ. עכשיו, מאיזה היבט? יש גם היפוך לזה. אה? יש גם היפוך לזה, שאני חושב שאם היא אוהבת אותי, אז אם היא עושה משהו שלא נעים לי, אז היא תשנה אותו כי היא אוהבת אותי. זה גם? חכה אתה, שנייה. עכשיו, מאיזה היבט יותר קשה, יותר קל לבינם להתאמץ בזוגיות? למה? אוקיי, אז אנחנו דיברנו על ההיבט שאמרו לך, שנייה. אנחנו דיברנו על ההיבט שאומר ככה, בזוגיות יותר קשה להתאמץ. כאילו, המחשבה הבסיסית שאומרת, בחיים בשביל להשיג מטרה צריך להתאמץ. הרבה פעמים כשנכנסים לתורה של זוגיות, המחשבה הזאת נחלשת. עוד פעם, התפיסה שאומרת, אתה יודע, בשביל תועלת צריך להתאמץ. בשביל תשואה צריך להשקיע. No pain, no gain, אין לך כאב, אין רווח, אוקיי? התפיסה הזאת, הרבה פעמים כשהיא בטריטוריה של מערכת יחסים בזוגיות, אנשים, גם אנשים שאוהבים להתאמץ, רגילים להתאמץ, מבינים שצריך להתאמץ, פתאום בזוגיות הם, לא, אני לא רוצה להתאמץ, לא רוצה להתאמץ. מה, אתה לא יודע שהם מתאמצים בחיים? לא, אבל אני באתי לזוגיות בשביל שיהיה לי מקום שבו אני לא צריך להתאמץ. כי ציפיתי שבזוגיות יבוא אותי בלי תנאים, אני לא צריך להתאמץ. אז מה, עכשיו אני גם צריך להתאמץ, בשביל מה אני צריך זוגיות? ולכן יש אנשים שעוד פעם, שהתפיסה שמבינים שבלי מאמץ אין תועלת, או שיתנו יקבלו או יתנו לא יקבלו, התפיסה הזאת בזוגיות נחלשת אצלהם, בגלל שהם מצפים שעברו אותם בלי תנאים. עכשיו, מאיזה מקום זה הפוך, שדווקא בזוגיות יותר קל להתאמץ? צריך להבין שני דברים, לדעתי. אחד, לקבל שאהבה היא מתנאים. לא, אני לא שאלתי איך, אני לא שאלתי מה צריך לעשות כדי להתאמץ. שאלתי, מאיזה היבט יותר קל בזוגיות להתאמץ? מההיבט שאתה רוצה לאהוב בלי תנאים. שאתה רוצה לאהוב בלי תנאים? אתה רוצה לתרגל את האהבה בלי תנאים. שנייה, לא, לא, שנייה, שנייה, בוא נראה מה אמרת, מה אמרת אתה? אתה אומר מההיבט שאתה רוצה לאהוב בלי תנאים? כן. מההיבט הזה קל להתאמץ ב... כמו שאתה מצפה ממנה שטוב לך לבדוק. רגע, חכה אתה, שנייה, בוא נבין מה הוא אמר, שנייה. אתה אומר, מההיבט שאתה אוהב בלי תנאים, אז אתה אומר, אוקיי, בוא, אוקיי. גם תשובה. אתה רוצה להרגיש שאתה אוהב בלי תנאים, בגלל שאתה רוצה להרגיש שאתה אוהב בלי תנאים, כי כשאתה מרגיש שאתה אוהב בלי תנאים זה עושה לך מאוד טוב, ולכן יהיה לך יותר קל להתאמץ, כי המאמץ מבטא את האהבה שלך, אוקיי? ואז כשאתה מבטא אהבה, אז אתה בתמורה אתה מקבל תחושה שאתה אוהב בלי תנאים. אוקיי? זה מה שאמרנו עוד פעם. אתה רוצה להרגיש שאתה אוהב בלי תנאים. אני אומרים לך, תעשה משהו יותר קל לך מאשר בעבודה למה. נגיד את הבוס אומר לך, תקום בשמונה בבוקר, אין לי כוח לקום בשמונה בבוקר, מה נותן לי? נותן לי כסף, לא מעבר לזה. אבל דוגמה, אם נגיד, הבת זוג אומרת לך, תקום בשמונה בבוקר, אתה אומר, כן, אבל בתמורה, אם אני קם למענה בשמונה בבוקר, אני לא מקבל רק זוגיות, נגיד, אני מקבל גם תחושה שאני אוהב אותה בלי תנאים, ואני מאוד רוצה לאהוב בלי תנאים. אוקיי? שמה שכן, את זה עצמו, קודם כל זה נכון מה שאמרת, אבל את זה עצמו אפשר להגדיר טיפה שונה, אוקיי? להגדיר את זה לא על הצד שאתה מרגיש שאתה אוהב לתנאים, אלא על הצד שאתה, על הצד שאתה אומר, בזוגיות יש לי תחושה של אהבה בלי תנאים, גם שאוהבים אותי בלי תנאים, גם שאני אוהב לתנאים. כאילו אם אני אעמוד בתנאים שלה, אז אני אוכל להרגיש שאוהבת אותי בלי תנאים. גם יש את הזווית הזאת, זה לא רק הזווית שאתה רוצה לאהוב בלי תנאים, גם הזווית שאוהבים אותך בלי תנאים. עוד פעם, לדוגמה, קנית במכולת משהו, שילמת, קיבלת, אבל לא קיבלת אהבה בלי תנאים. המקום היחיד שבו אתה מקבל אהבה בלי תנאים זה בזוגיות, ולכן כביכול בזוגיות יותר קל להתאמץ, כי בתמורה לא מקבלים סתם מילוי רצון, אלא מקבלים מילוי רצון מסוג של, מדגם של,
אהבה בלי תנאים. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? זה אומר שבזוגיות, בהיבט מסוים יהיה יותר קשה להתאמץ כי מצפים לאהבה בלי תנאים. בהיבט אחר, בהיבט אחד יהיה יותר קשה להתאמץ כי מצפים לאהבה בלי תנאים, בהיבט אחר יהיה יותר קל להתאמץ כי מקבלים בתמורה אהבה בלי תנאים, וזה בדיוק מה שהוא אמר בהתחלה. שנייה, עד הסוף, נסביר מה הוא אמר. הוא אמר, בסוף זה תלוי בכמה תועלת אתה חושב שאתה תקבל ביחס למאמץ. עכשיו שימו לב, אם אדם אומר, אני מצפה לקבל אהבה בלי תנאים, ואם אני מתאמץ, אני לא מקבל אהבה בלי תנאים, אז זה מוריד את הערך של התועלת ומגדיל את העלות. ולכן המחשבה שאומרת, אני רוצה לקבל אהבה בלי תנאים בזוגיות, ואני לא מקבל את זה כי אני צריך להתאמץ, היא בעצם מגדילה את הקושי להתאמץ, כי אז התועלת של הזוגיות יורדת, כי זה לא באמת אהבה בלי תנאים. הוא אומר, אני נכנסתי לזוגיות כדי לחשוב שאוהבים אותי בלי תנאים. עכשיו אומרים לי, תתאמץ, אז אני חושב שזה לא באמת בלי תנאים, אז אני לא רוצה להתאמץ, כי התועלת ירדה, העלות עלתה. לעומת זאת, יש את הצד של אני מקבל אהבה בלי תנאים, שאז אהבה בלי תנאים מעלה מאוד את התועלת, אז במילה, העלות של המאמץ יורדת. אני לא מבין, בדיוק, איך, מה, לא מבין, איך זה, אני מקבל את אהבה בלי תנאים, לא הבנתי את הנקודה הזאת. לא הבנתי איך זה הפך להיות שאני, בזה שאני מתאמץ, אני כן מקבל אהבה בלי תנאים. אני אסביר לך, במאמץ עצמו אתה לא מקבל אהבה בלי תנאים. זאת אומרת, אם אני אתאמץ, אז אני אקבל אחר כך אשליה שאוהבים אותי בלי תנאים. אחר כך. כן, טוב. מעצם המאמץ עצמו, תראה, עצם המאמץ מחויב שהוא מראה שזה לא אהבה ללא תנאים. מחויב, אין מצב בעולם. אם אמרו לך תשתנה, זה להגיד לך לא אוהבים אותך איך שאתה. זה, אין לא משנה איך תסובב את זה. אני אגיד לך, כי אחרי שאתה תשתנה, אתה תהיה אחד שלה, ואז אתה תהיה אחד שלה, אז היא תאהב אותך בלי תנאים בדברים אחרים. בדברים אחרים, כי מה האמת? כי אם היית אומרת לך, אני אוהבת אותך רק כמה שאתה מתאמץ, אז גם כן אין טעם להיות איתה. אומרת לך, אני אוהבת בדברים אחרים. מה אתה רוצה להגיד? זה עניין של מה מחויב שהבן אדם, שבגללו הוא במערכת יחסים. אם המחויב זה להרגיש אהבה ללא תנאים, אז זה נכון. אבל אם המחויב זה הבן אדם, למשל, הבחורה, אז אין בעיה, אז הוא יתאמץ בלי סוף בשבילה. מה זאת אומרת? הוא מקבל אותה. השאלה מה המחויב של הרצון שלו בתוך הזוגיות. נכון, ולכן כשהוא דיבר על חלל זוגיות, אמרתי זה תלוי מה ההגדרה של חלל של זוגיות. בהנחה של זוגיות, המטרה שלו זה לקבל אהבה בלי תנאים. אם המטרה שלך נגיד להיות עם מישהי, סתם, אתה לא רוצה ללכת לבד, רוצה ללכת עם מישהי, אז זה משהו פונקציונלי, אתה בודק כמה זה שווה לך וזהו. כי הוא אמר קודם, אם היא אוהבת אותי, היא תעשה הכל בשבילי. זה נכון, אם הוא המחויב, אז אין בעיה, אז היא תעשה הכל בשבילו. אני לא יודע, עוד לא התייחסתי למה שהוא אמר. קודם כל, השאלה מה המטרה של הזוגיות. בהנחה שהמטרה של הזוגיות זה אהבה בלי תנאים, אז בהיבט מסוים יהיה הרבה יותר קל להתאמץ, כי זה כאילו למען אהבה, ואהבה זה הכי חשוב, וזה בלי תנאים וכו' וכו'. ואהבה בלי תנאים זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. מצד שני, אם זה אהבה בלי תנאים, זה גם יהיה הכי קשה להתאמץ, כי בן אומר, מה, אני עכשיו צריך להתאמץ למען אהבה בלי תנאים? רציתי שזה יהיה בלי תנאים, מה אומרים לי עם תנאים? כי זה סותר. עכשיו, אני רוצה להסביר עוד משהו. אחד הדברים שטוב בזוגיות, זה כביכול מקזז את התחושה של התנאים שיש בעולם שלנו. בעולם שלנו, בכל המערכות יחסים יש תנאים, אוקיי? ואז נגיד שילד נולד, אז באופן יחסי ההורים שלו אוהבים אותו בלי תנאים, באופן יחסי ביחס לשאר הסביבה. אבל מה לעשות ששאר הסביבה אוהבים אותו עם תנאים, ואם מישהו מלמד את הילד שלו שהוא אוהב אותו בלי תנאים, מתישהו זה יהיה בקונפליקט, הוא כאילו מגן עליו בלי תנאים. מה זה אומר בלי תנאים? גם אם תפלגן את החדר, נסדר אותו במקומך, גם אם לא תעשה את המטרות שלך, נתמוך בך, גם אם תתפרע על זה וזה, אנחנו אוהבים אותך בלי תנאים. אבל מה הבעיה? שבחיים אמיתיים זה לא עובד בלי תנאים, ואז הוא מתרגל לקבל בלי תנאים. אז הוא פתאום יוצא לחיים אמיתיים, הוא במשבר, הוא אומר, משבר, עכשיו אמרו לי שלא אוהבים אותי בלי תנאים, עכשיו אני צריך להתנהג כמו בן אדם. אז הוא בטראומה. ולכן נוצרה הקומבינה של הזוגיות, או של הדבר הזה, שכאילו כביכול, אוקיי, פה יש לך את המקום שאוהבים אותך איך שאתה. ואז אם אומרים לו, מהם תתאמץ בתוך הזוגיות, אז כביכול תדופק לו את זה. אבל מצד שני, אם הוא מספיק מקבל תחושה שאוהבים אותם בלי תנאים, אז יהיה יותר קל להתאמץ למען הזוגיות. עכשיו, ומה האמת? לגבי מה? עכשיו ככה, בוא נחזור שנייה רק. אוקיי, מה האמת? האם באמת בסופו של דבר זה עם תנאים או בלי תנאים? זאת השאלה. הזוגיות עכשיו, האם... בלי תנאים. מה אמרת? מה השאלה? מה האמת? מה
מענית לגבי מה? קודם כל יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, האם באמת בסוף זוגיות זה עם תנאים או בלי תנאים? בסוף הכל עם תנאים חוץ מהאלוהים המציאות. או, אתה תדייק. אז בסוף? אני חושב שבסוף... יש פה שתי שאלות. שאלה ראשונה, האם בסוף זוגיות זה עם תנאים או בלי תנאים? בהנחה שאנחנו מגדירים זוגיות כמערכת יחסים שבה הורים בלי תנאים, אז בסוף זה עם תנאים או בלי תנאים? זו שאלה ראשונה, תכף נבדוק את זה. ושאלה שנייה, נניח שבן אדם נמצא בזוגיות וקשה לו להתאמץ מכך שהוא מרגיש שלא אוהבים אותו בלי תנאים, מה הוא יכול לעשות כדי להתגבר על המחשבה הזאת? אוקיי. אז קודם כל הכי טוב זה לראות את האמת, אז מה האמת? האמת היא שזה בלי תנאים. שהכל עם תנאים, כאילו מבחינת היחסים. כן, אבל אם זה עם תנאים זה דופק את כל המשחק. מה לעשות? זאת האמת. אבל זה לא האמת. זה עם תנאים, זה האמת שזה עם תנאים וזהו. כן, עם תנאים וזהו. אבל אם באמת זוגיות הייתה עם תנאים וזהו, אז המערכות יחסים של הזוגיות היו מתפרקות. כי חלק מה שמתחזק אותם זה המחשבה שזה בלי תנאים. אהבה בלי תנאים. כן. קודם כל האמת זה שזה עם תנאים. זאת האמת, זאת כל האמת. אבל מתייחסים על זה כאילו זה בלי תנאים. למה? מה, למה זה שונה? זה המשחק. אבל למה הלבישו את זה דווקא על זוגיות? אבל למה הלבישו את זה דווקא על זוגיות? יכול להגיד את זה גם על העבודה. האמת היא שהבוס שלך נותן לך משכורת עם תנאים, לפי כמה שתעבוד תקבל, אבל בוא נגיד שזה בלי תנאים. זה כמו היחסים עם המציאות. למה לא אמרו את זה על עבודה? למה אמרו את זה על זוגיות דווקא? שזוגיות זה משל ליחסים שלי עם המציאות, לדוגמה. אתה יודע לך מה אני שאלתי? בהנחה שמצד האמת, בהנחה שאין לך מה להפסיד הרבה, אבל בהנחה שמצד האמת שזה עם תנאים, אז למה דווקא על זוגיות אמרו שזה בלי תנאים? יכול כל אינטראקציה בעולם, אתה יודע, היחסים שלך עם המוכר במכולת זה בלי תנאים, אהבה בלי תנאים. יש לך הכי בזוגיות. רגע, שואל אותו. נושא אהבה, מצוין כבר בזוגיות. באמת, אין שום אהבה, זה עם תנאים, יש אהבה בכל תחום, מה זה שונה בכל תחום אחר? מה זו, מה ההגדרה של אהבה? זה שמישהו עושה לך טוב. אבל זה נכון לכל תחום אחר. לא, אבל פה זה... האהבה שלך לרכב שלך היא אהבה ללא תנאים. גם כן, האהבה שלך למוכר במכולת היא ללא תנאים. אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה מהחנות ואתה תשלם לו כמה שהוא רוצה. נו, מה? אתה לא רואה הבדל בין בני זוג לבין... אני רואה הבדל, אתה תגיד לי מה ההבדל, כי אם זה עם תנאים אז מה ההבדל? מה ההבדל? שאנחנו חושבים שזה בלי תנאים. אבל למה אנחנו חושבים דווקא בזוגיות שזה בלי תנאים? למה לא בכל תחום אחר לא אמרו שזה בלי תנאים? למה? אמרת בתחום מסוים, בילדים זה עם תנאים. נכון, חוץ מהילדים. ילדים נגיד שזה יותר שקוף שזה בלי תנאים. הנה, הוא לא התאמץ והוא קיבל בתמורה ככה וככה. למרות שבצד אמת, ההורה מקבל תועלת מזה שהוא נותן לילד. שזה התנאי. ההורה קיבל תועלת מכך שהוא נתן לילד וזה התנאי, זה לא באמת בלי תנאים. אבל מבחינת הילד, מאחר שהוא לא צריך להתאמץ, זה כאילו אהבו אותו בלי תנאים. נכון. אוקיי? אבל, עכשיו נדבר בזוגיות. מה שונה זוגיות מעבודה? כי זוגיות כאילו נתפסת שאני ביחס עם הבן אדם הזה לתמיד כביכול, ובעבודה... גם המוכר במכולת זה לתמיד. מה זה שונה? אתה הבנת מה אני שואל? תסביר מה אני שואל. למה אמרו דווקא שבין... אתה אמרת, מצד האמת, זוגיות זה אהבה... כל החיים הכל זה בלי תנאים, ובזוגיות דווקא אמרו... זה עם תנאים, ובזוגיות דווקא אמרו... מעמידים פנים שזה בלי תנאים. למה דווקא בזוגיות מעמידים פנים שזה בלי תנאים? זה באמת רק עם תנאים כמו כל תחום אחר? זאת האמת, זאת השאלה שלי. נגיד שבן אדם אומר, בשביל מה לי להיות בזוגיות? הוא לא, כי אז תרגיש שאוהבים אותך, שאוהבים אותך. הוא אומר, אז מה, כל אחד אוהב אותי, אם אתה לי מישהו 100 שקל ברחוב, גם הוא יאהב אותי. אומרים לו, לא, אבל הוא אהב אותך עם תנאים. בזוגיות אהבו אותך בלי תנאים. אבל האם זאת האמת, האם בזוגיות אוהבים אותך בלי תנאים? זו השאלה שלי. אני אומר, קודם כל, אוהבים אותך רק עם תנאים? סבבה. וזאת האמת ואין בלבדה. עכשיו... סבבה, זה מה שאתה שאלה, אם מה שאתה אומר, זה נכון בכלל. יש פה עבודה בעיניים ש... אני רק שאלתי, אם זאת האמת, אני שאלתי, אם זאת האמת, שבאמת אוהבים אותך רק עם תנאים בזוגיות... ולא רואים את זה. אם זאת האמת שאוהבים אותך רק עם תנאים... אם זאת האמת שבזוגיות אוהבים אותך רק עם תנאים, אם זאת האמת, אז למה דווקא על זוגיות אמרו שזה בלי תנאים? יכולו לקחת כל מערכת אחרת, להגיד שגם בלי תנאים. למה דווקא על זוגיות אמרו את זה? האינטרס הכי קרוב אליי, שזה יהיה. אוקיי, זה רק בגלל האינטרס, אין בזה שום טיפה היגיון, שזה גם בלי תנאים, או שזה בסוף... איך זה היגיון? יש היגיון.
שנייה, אז איפה זה בלי תנאים? אם אני רוצה לתת למישהו בלי תנאים, אני אתן למישהו הכי קרוב אליי. הכי קרוב אליי זה הבזוק שלי בעצם. רגע, אבל מראש... אבל מראש אתה אומר שזה... מישהו שאני חושב שהוא... רגע, שנייה, אבל למה היא הכי קרובה אליך? כי אוהבת אותך בלי תנאים. אתה מרגיש קרוב אליה, למה אתה מרגיש קרוב אליה? כי היא הכי טוב חייתה, למה הכי טוב חייתה? כי אוהבת אותך בלי תנאים ואתה אוהב אותם בלי תנאים. אבל איך מראש בכלל חשבת שאתה אוהב אותם בלי תנאים? טוב, הלאה, אתה מה אתה אומר, אדוני? זה בלי תנאים, אבל זה מרגיש בלי תנאים. למה זה מרגיש בלי תנאים? אני שאלתי, למה? למה זה מהות העניין? אני חושבת שהמטרה... לא, לא שאלתי למה זה מהות העניין. קודם כל עובדתי, יש מישהו שחושב שזוגיות זה גם בלי תנאים או רק עם תנאים? גם וגם. את חושבת שזה בלי... סבבה, אני רוצה גרסה שלך. כי אני חושבת שבזוגיות... איפה המקום שלה? המטבע הוא אותו מטבע, אתה משלם באותו מטבע. לזה ברחוב אתה נותן לו 100 שקל והוא נותן לך אהבה. אבל בזוגיות אתה נותן אהבה, אתה מקבל אהבה, אתם משלמים באותו מטבע. איפה התנאים בזוגיות? התנאים בזוגיות? יש אין סוף תנאים, נכון? כן, זה... אם הוא יעשה ככה וככה וככה, את לא איתו, אתה איתו רק עם ככה וככה וככה. כן, יש תנאים. ואיפה הבלי תנאים? איפה הבלי תנאים? זה תמיד עם תנאים. הבלי תנאים שקודם כל יש רמות מסוימות של התנאים. נעליתי. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, אני אגיד, נגיד, אם הוא יהיה שיקור, אז אני לא אהיה איתו, בסדר? אבל אם הוא רק ישתה כוסית ביום, אני כן אהיה איתו. אז אין תנאים, אז אין תנאים. נכון, אני... לא, אז אני רוצה שתסבירי לי איך זה בלי תנאים. אני רוצה להסביר לי איך זה בלי תנאים. בלי תנאים זה רק משום המטבע שחוזר אליי. זאת אומרת, אני נותן את האהבה ומקבל את האהבה. אבל איפה פה הרכיב של הבלי תנאים? שאני מקבלת אותו עם המדברות שלו בזה. אי אפשר בלי תנאים לגמרי, אין בלי תנאים. זה לא בלי תנאים. למה? אני מקבלת אותו עם הטובים הרע שלו. זה מה שהיא אמרה. באמת? לא משנה מה היא עושה איתו? לא, זה לא לא משנה, זה גם אם יש תנאים עד רמה מסוימת, כמו שהיא אומרת, יש לי סף מסוים. זה לא עניין של רמה, זה עניין של סוגי התנאים. בסדר, בסדר. אני אגיד את זה בכל מיני הגדרות. הגדרתי לעצמי משהו, ברגע שמצאתי פחות או יותר את ההגדרה הזאת, מפה זה בלי תנאים. זה חצי נכון, כאילו זה נכון, אבל בוא נדייק את זה טיפה. הטווח, הטווח הוא זה שתיסה את זה. לא, שנייה. הנושא הוא שבזוגיות... אני לא מוכנה שבזוגיות... שמישהו, אני יודעת, יתנהג אליי באלימות. נגיד, זה תנאי, זה מחויב שלי. התמלאו לי מחויבים מסוימים שהחלטתי שהם מאסט, ועכשיו מפה זה בלי תנאים. ומה האמת? שגם זה לא כל כך מדויק. למה? כי אם הוא מלא לך מספיק, קודם כל השאלה מההגדרה של אלימות, נכון. גם להגיד, לך, גם להגיד לך, תקום עם המיטה, זה גם אלימות, כל דבר סוג של אלימות. ודבר שני, לא כי זה חשוב לדעת זה, ודבר שני, גם אם יהיה לך מספיק בתמורה, גם תהיה מוכנה שהוא יתנהג נגדך באלימות. לא. תתפלא. אז מה אם את אומרת? אתה חייב מה שאת רוצה. גם אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. סבבה, אוקיי. ואני מכבדת את זה בסבבה, אבל... תודה רבה. זו דעתי. אוקיי, מה אני אומר? דוגמה, את נגיד לא רוצה גבר שיקור, אבל אם יהיה לך מספיק טוב ממנו, גם תהיה מוכנה שהוא יהיה שיקור, לא יהיה לך שום בעיה עם זה. נכון. תלוי מה את רוצה. תלוי מה את רוצה. דוגמה, נגיד בחברי כנסת לדוגמה, נגיד שהיא עובדת אצל הבוס שלה, למרות נגיד שהוא מטריד אותה מינית. למה? כי היא קיבלה מספיק טוב כדי להישאר שם לעבוד. לא נגיד עובד אצל ביבי, למרות שרע לו, כי הוא קיבל מספיק טוב. אוקיי, עכשיו רגע, אז בוא נחדד עוד פעם. אז מה האמת? לא, שנייה, לפני השאלה. לפני השאלה. המקום שלה בלי תנאים. רגע, אני רוצה להסביר את זה עכשיו. מההתחלה אני רוצה להסביר את זה, מההתחלה. זוגיות, כמו כל דבר בחיים, זה עם תנאים. מה הוכחה? עכשיו רגע, בוא נחדד את זה יותר. אם זוגיות הייתה בלי תנאים, בכלל לא הייתה זוגיות. ביום שמישהו יגיד לך שאוהב אותך בלי תנאים בכלל, באותו יום הוא ייפרד ממך. אם מישהו יותר מדי מתחיל לקבל אותך איך שאת, ואת אומרת, למה את אוהב אותי? לא, אני פשוט אוהב אותך. פשוט אוהב אותי זה חשוד. למה? כי הוא, זה איך אני יודע שפשוט אתה לא אוהב אותה? גם שאלה. אוקיי, אם הוא אומר לך, אני פשוט אוהב אותך, למרות שככה וככה וככה, בגלל שככה וככה, אז בגלל שככה וככה, נגיד שיש אותו רק בך. ואז הוא אומר, טוב, הוא אוהב רק אותי, למרות ש, אבל בגלל ש. אבל אם הוא אוהב אותך, למרות שככה ולמרות שככה, בלי שום בגלל, אז אם זה בלי שום בגלל, הוא יכול לאהוב גם מישהי אחרת. זאת אומרת שקודם כל, באינטרס שלך, כבן אדם, את גם אמורה לרצות שאהבו אותך בלי תנאים, את גם אמורה לרצות שאהבו אותך עם תנאים. כי אם יעברו אותך בלי תנאים בכלל, לא יעברו אותך יותר, לא יהיה לזה שום משמעות. מכמה סיבות? קודם כל, כי הוא יכול לאהוב מישהי אחרת. ודבר שני, כי נניח שהוא ימשיך לאהוב אותך, אבל הוא כבר יתחיל לאהוב את כולם באותה מידה. ואם הוא אוהב את כולם באותה מידה, זה גם כן מוריד מהערך של האהבה. מסיבות נוספות כאלה ואחרות. ולכן, קודם כל,
יש לך אינטרס שהוא אהב אותך עם תנאים, ושהתנאים יהיו שאת ממלאת רצונו יותר מאחרות. עכשיו, אלא מה? שאת גם לא רוצה שהוא אהב אותך רק עם תנאים, את גם רוצה שהוא אהב אותך בלי תנאים. למה? כי עם תנאים זה לא חוכמה לאהוב אותך, כי כולם אוהבים אותך עם תנאים. זאת אומרת, לא, אני רוצה שאתה אהב אותי בלי תנאים, ולכן מה עשו בזוגיות? בזוגיות אמרו, יש תנאים מסוים שתעמוד בהם, ואחר כך יאהבו אותך בלי תנאים. בשונה מאחרים, זה כאילו תנאים אחרים. סבבה, אני לא אמרתי כלום. לא, אני אמרתי, אבל באופן יחסי... ביחס לשאר. באופן יחסי, ביחס לחיים הרגילים, בזוגיות יש יותר תחושה של בלי תנאים. ולמה יותר בלי תנאים? שנייה, רגע. ולמה בזוגיות, תכף נביא גם את ההפך של זה, ולמה בזוגיות יש יותר תחושה שאוהבים אותך בלי תנאים? כי יש הרבה מאוד תנאים שבחברה לא מקבלים אותך, שדווקא בזוגיות מקבלים אותך. לדוגמה. תמציא, משהו שתגיד שאשתך מקבלת. משהו שאשתך נגיד מקבלת, אנשים אחרים לא מקבלים אצלך. נגיד לתכת, סתם דוגמה, נגיד לדוגמה שאתה מביע חולשה כלפיה. נגיד שאתה מראה איזה חיסרון שיש בך, שאנשים אחרים רואים את החיסרון הזה, נגיד אוהבים אותך פחות. אבל היא אוהבת אותך באותה מידה, נגיד. אוקיי, זה נקרא, שומעים אותך בלי תנאים, כביכול. אלא מה, אז קודם כל יש הרבה דברים בזוגיות שאתה מרגיש שאוהבים אותך בלי תנאים. אומרת, תראה, בעבודה אני לא יכול ככה, לא יכול להגיד ככה, לא יכול להתנהג ככה, לא יכול זה וזה. בבית אני יכול, כי שם אוהבים אותי בלי תנאים, אוהבים אותי איך שאני. אבל מצד שני גם אפשר להגיד שבבית זה דווקא הכי בלי תנאים, אם אני רוצה לסובב את זה הפוך. כי בעבודה לא מצפים ממני לזה ולא לזה ולא לזה, אבל לעומת זאת בבית מצפים שאני אעשה את זה וזה וזה וזה. עכשיו יש מה מסופר בסיפור, סתם סיפור. אחד רצה, אמר לאבא שלו, אבא אני מתחתן. אז הוא אמר לו, קודם כל תגיד לי סליחה. אתם מכירים את זה? כולם מכירים את זה? לא. אף אחד לא מכיר, אתם צוחקים כי אתם מכירים את זה. אז אחד אמר לאבא שלו, אבא, אני בא לספר לך בשורה משמחת. מה הבשורה? אמר לו, אני הולך להתחתן. אז אבא שלו אמר, תקשיב, קודם כל תגיד לי סליחה. אז אמר לו, על מה סליחה? אמר לו, קודם כל תבקש סליחה. אמר לו, על מה אני מבקש סליחה? אמר לו, לא יודע כלום, קודם כל תבקש סליחה. על מה אני מבקש סליחה? לא עשיתי גורמות, תקשיב, קודם כל תבקש סליחה. בסוף, טוב, סליחה. אמר לו, עכשיו אתה יכול להתחתן. כי בשביל להתחתן צריך לדעת לבקש סליחה גם אם אתה לא מבין למה. זה הכל. אם אתה לא מסוגל לבקש סליחה בלי שאתה מבין למה, למרות שאתה לא מבין למה, אתה לא... זה לא יעבוד לך. גם קודם כל תדע לבקש סליחה בלי להבין למה. עכשיו שאתה יכול להגיד סליחה בלי להבין למה, עכשיו אתה יכול להתחתן. זה נגיד ציפייה שמבקשים אותה רק כדי נגיד מערכת יחסים. אוקיי, עכשיו, אז מה בעצם הבנו? שאם הבן אדם מרגיש שקשה לו להתאמץ, בגלל שהוא רוצה שאהבו אותו בלי תנאים, אז הוא צריך לזכור את האמת. שהאמת היא שזה לא רק בלי תנאים, זה גם עם תנאים, וגם הוא עצמו לא באמת אוהב בלי תנאים. אם מישהו אומר, אבל אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים, ואתה אוהב בלי תנאים? גם אתה לא אוהב בלי תנאים. בעבודה יש לי. למרות שיש פה איזה עוד לופ, שאם אתה אוהב בלי תנאים, אז תאהב את זה שאוהבים אותך עם תנאים. אם אתה אוהב בלי תנאים, אז תאהב את זה שאוהבים אותך עם תנאים. אבל מה האמת שזה לא בלי תנאים, וזה עם תנאים, ומה האמת? יש דברים שזה עם תנאים, ודברים שזה בלי תנאים.